שאפילו בשעת החורבן הוא פעל אצל המחריבים של בית המקדש, שיתנו לו יבנה וחכומיאו. מה זה יבנה וחכומיאו? סנהדרין שלומדים תורה. אז גם שיהודי נמצא בתוך זמן הגולוס בימות החול, שהוא עוסק בתורה ונעשה בן חורין, ועל ידי זה זוכים לביאס המשיח, ולבניין בית המקדוש, ששם יהיה את הדלת והמזוזה, שהיו עדים במצרים שטובו באורת שעורור, הם יתגלו וישלימו, הם בין בית המקדוש במילוי בקורב ממש.